מה ההבדל בין שיווק למכירות? שיווק זו היכולת שלנו למשוך תשומת לב, ואיך אנחנו מושכים את התשומת לב הזו? אנחנו בעצם מעניקים מלא תוכן מרתק ומידע לקהל שלנו, מה שיכול לתמוך בו ולעזור לו ולהשאיר את החיים שלו. ומכירות זה היכולת שלנו להעניק תשומת לב ללקוח הפוטנציאלי. כאשר מגיע לנו לקוח ומתעניין במה שאנחנו עושים, זה לא הזמן לספר לו על כל הדברים הנפלאים שיש לנו, זה הזמן להכיר אותו, להבין אותו, להתעניין בו, להבין מה כואב לו, מה קשה לו, איך אנחנו יכולים לעזור לו, איך השירותים שלנו יתאימו לו או לא יתאימו לו. וכשאנחנו באנרגיה של שיווק, אנחנו באנרגיה של יצירתיות וחשיפה, וזה הזמן באמת להעניק את כל הידע שיש לכם, ואת כל התוכן מעורר השראה שלכם לאנשים החוצה. אז תשימו לב לא לבלבל בין שתי האנרגיות, כי הן לא אותו דבר. שיווק זה היכולת למשוך תשומת לב, ומכירות זה היכולת להעניק תשומת לב.